שלום וברכה. אנחנו עומדים בפני שבת מיוחדת, שבת פרשת ויקהל מחד ומאידך פרשת שקלים. פרשת שקלים באה להקדים את שקלינו לשקליו של המן. והשקלים האלה משמשים לקורבנות הציבור כדי לקנות ומהם להקריב את הקורבנות הציבור התמידים שבכל יום והמוספים שבשבתות, בחגים, כל אלה נקנים מכספי השקלים הללו. פרשת ויקהל עוסקת בבניית המשכן, לצורך בניית המשכן צריך להקהיל את כל העדה. אי אפשר לבנות את המשכן בלי העדה. אנחנו, ברוך השם בישיבתנו, עומדים בפני בניין גדול, גם בניין רוחני, גם בניין מעשי וחומרי, הרחבה גדולה של הישיבה, שהיא בבחינת בניין הבית. לצורך הבניין צריך להקהיל את כל העדה, את כל העם, האנשים, אנשים והטף, להתגייס כולם באמת למבצע הזה, שבא להקדים את שקלינו לשקלים האחרים, לתרום בעין יפה, לראות באמת את הכוח המיוחד, את הכנפי הנשרים שאנחנו משתדלים להצמיח כאן, לטובה לנו, לטובה לעם ישראל. בעזרת השם, נקבל את ברכותיהם של כולם באהבה, בשמחה, בתודה גדולה לכל המתגייסים, לכל העושים למען שם השם. שבת שלום ומבורך.